קובי, קצת יותר מהיר מהדיבור של המאמן שלהם. אנחנו עכשיו לקראת סיום, רמי פיינשטיין. המדריך למקלל, מה נשמע? בסדר, יום מורחש. איך אתה חש? תציג את החברים, כי לפי דעתי אנחנו... יובל דנדוראי וזוהר פז. זוהר פז על הוואווה, על הגיטרה עם אפקט הוואווה. על מה השיר? גיא לוזון, קילל, מסיבת עיתונאים זה, כולם דיברו, אבל אני רוצה להגיד משהו. כן. מה שהוא אמר, זה לא כללה. אז אתה אומרת לא כללה. זה דבר חיובי. לא, וואו. המצטיינים זה... בטח. אוקיי. לא היית רוצה? כולם לא אוהבים. זה תלוי איך אתה שומע את זה. אז רמי, לך תצטיין. מדריך למקלל. המדריך למקלל. הנה זה בא. חמור, זאת לא כללה. חמור זו חיה כמו כל חיה אחרת, אוכלת, נושמת, הולכת. צריך לכבד וחשוב לזכור שלא סתם אומרים עובד כמו חמור. עובד כמו חמור. מסריח, זאת לא כללה. כולנו מסריחים באופן די טבעי, מתאמצים לא לנשום בבוקר אחד על השני, מזיעים זה גופני, ויכול להיות בן אדם עם ריח טוב ואופי חרא פלצני. אז אם אתה מקלל ודמי לי משליך, בוא ותעשה את זה כמו שצריך. כבר מנבל, אז אולי במחילה תזכור שמסריח זאת לא כללה. יא תחת, זאת לא כללה. תחת זה איבר שיש בגוף, יש כאלה מצניעים ויש הולכים חשוף, אבל לכולם היו רואים את התחת אם המכנס היה שקוף. אז אם אתה מקלל ותמי לי משליך, בוא ותעשה את זה כמו שצריך. אם כבר מנבל, אז אולי במחילה תזכור שתחת זאת לא כללה. ומזדיינים, זאת לא כללה. לא כללה. כי אין שום דבר רע באנשים שעושים, ובעצם כולנו רוצים והיינו עושים עוד אם היינו יכולים. וזה יפה ובדרך כלל נעים להיות אנשים שמדי פעם מזדהים. אז אם אתה מקלל ודמי לי משליך, בוא ותעשה את זה כמו שצריך. אם כבר מנבל, אז אולי במחילה תזכור שמזדהים. זאת לא כללה, זאת לא כללה. אני חושב שגיא לוזון מאוד אוהב את השיר הזה. מאוד אוהב את השיר הזה. עד כאן. וגם אנחנו הולכים קצת לקלל. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. תנינו את הוואק וואק הזה. מיד אחרינו, גם כדורסל, גם ליגת אלופות, מלא ספורט. אנחנו נהיה כאן, לא נהיה כאן מחר. לא נהיה כאן מחר. לא נהיה פה, אבל תהיה תוכנית מחר. תוכנית, כן, תהיה תוכנית. מוזמנים. ערב טוב, תודה רבה. סאונד מגניב, איך התגעגעתי לסאונד הזה של הוואווה. נכון, בדשא אצל אביגדור. את הסאונד של הוואווה.